הפועל חדרה מתארחת היום במסגרת המחזור ה-25 באצטדיון בנשר. המשחק יחל בעוד דקות אחדות. חדרה מקום שלישי, נשר מקום ראשון. סיבוב קודם חדרה הפסידה 3-0, אבל השאירה טעם טוב בפה אחרי מחצית שנייה מצוינת ועם מלא מלא החמצות. בואו נקווה שהיום האחוזים ישתפרו. עוד מעט המשחק יצא לדרך, הדשא במצב טוב, מקליט, אני לא יכול לראות, קצת חם. שריקה של השופט, הכדור בקורה ובחוץ. חדרה ניצלת כאן משער בטוח אחרי שהכדור בקורה, דקה שלישית, הזדמנות מצוינת לנשר שלא נוצלה. ונשר בהתקפה, כדור לאגף שמאל, זה מסוכן, ביתה ועצירה של נמרוד כהן, ביתה מסוכנת מאוד, דקה 13, שלחה כבר לכיוון החיבור. זה נתן הצהרה עכשיו. הכדור יוצא לקרן, אם כן כדור מצוין שבעטה נשר, אבל נמרוד כהן קלט, ועכשיו כדור לרחבה והכדור ננגח ליד הקורה. נשר יוצאת להתקפה נוספת, דקה 14, כדור לרחבה, צבג ראשון לכדור, הם נוגח לא טוב, כדור לאגף שמאל, הרמה, והכדור יוצא לקרן. אם כן, לחץ של נשר בדקות האחרונות, וחדרה נלחצת לשערה. נכנסים לדקה 15. כדור לרחבה, נגיחה, ועוד הצלה של נמרוד כהן, והכדור יוצא לקרן. עוד הצלה נהדרת של נמרוד כהן שהציל כבר שני שערים בטוחים, והמצב לא טוב בינתיים. כן, דקה 15, עוד הזדמנות לנשר. עכשיו כדור מחוץ לרחבה, ביתה, ושוב נמרוד כהן עוצר ומנסה עכשיו להוציא מהר את איתן יואש, אבל כדור לא יגיע אליו. כדור של חדרה, ויש כאן עבירה, ובן שושן משחרר כדור עומק, זה מסוכן, עצירה של אבבא, ואין כאן נגיעת יד, וחדרה ניצלת מעוד שער, דקה 20, איזה מזל ואיזה מצב מצוין לנשר. אם כן, הזדמנות מצוינת לנשר, דקה 20. עכשיו איתן יואש משחרר לאילון אלימלך, בועט, והכדור חומק ליד הקורה. אם כן, גם חדרה נכנסת לרישום ההזדמנויות, וכל זה קורה בדקה 20. אצל מנשה זלקה, אבל הוא מאבד אותו. אבי קרמר גולש. כאן יש עבירה על איתן יואש, אבל שוב השופט לא שורק. כדור חוץ לחדרה, דקה 24. כדור לקרמר. אסיגומה, שחרר טוב לתמניו, תמניו שוב לאסיגומה, ושוב אין כאן שריקה לעבירה. ועכשיו נשר יוצאת קדימה במהירות עצומה, זה יכול להיות מסוכן, שחקן של החופשי לגמרי, אבל תמניו מחלץ נהדר מרגליו של עומר בארון. זלקה, קרמר, שוב זלקה, משחרר טוב לאסיגומה, אסיגומה מכניס פנימה לזלקה, ביתה! והשוער עוצר! כן, התקפה יפה של חדרה, דקה 25. תקפת כדור מיעקב אבבא, כדור למרכז, אבל צבג מחלץ. דקה 39. נכה, מה למה? בסדר, אבל מה אתה...
עוד כדור ארוך לעברו של קרמר, אבל קרמר רק מצלם. תראו את המהלך הזה, זה מסוכן, ונעצר בידיים של נמרוד כהן, דקה 39. עכשיו חדרה יוצאת למתפרצת, מהסיגומה מעביר טוב לאילון, אילון עובר שחקן, עובר שניים ומעביר עכשיו כדור מצוין לאבי קרמר באגף ימין, אבי קרמר, והכדור יוצא לקרן, קרן דקה 30, דקה 40 כבר. לך יעקב, לך! תן לנו גול היום. כן, כדור קרן לחדרה, דקה 40. כדור מוגבע פנימה, נגיחה, שער! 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 1-0 לחדרה! הסיגומה! כדור נגיחה נהדר! פה של נשר, כדור לרחבה, זה מסוכן, והצלה! הצלה של מאור אוחיון וללא תגובה של השופט, וזה טוב, וחדרה יוצאת קדימה. יש כאן הכשלה גסה, הכשלה גסה לאיתן יואש, הכשלה גסה לאיתן יואש, ויהיה כאן כרטיס צהוב נוסף למספר 6 של נשר. דקה 42. עכשיו כדור חופשי לחדרה כבר בדקה 44 לאחר פציעה של איתן יואש. זלקה, כדור על הרחבה, כדור טוב! הצלה מדהימה של השוער! אני לא יודע אם אילון נגח או לא. אילון נגח? כן, אילון נגח, והשוער חילץ מחיבורי הקורות. דקה 44, הזדמנות נהדרת לחדרה לעלות ל-2-0. עכשיו חטיפת כדור של תמניו משחרר לזלקה, וכדור חוץ לחדרה. חדרה עכשיו לא ממהרת לשום מקום, יהיה זמן, עוד 2 דקות לסיום המחצית, כלומר זאת תוספת הזמן. עכשיו כדור לאסי גומה, אבל הוא מאבד אותו, אבל אילון אלימלך חוטף, אילון חוטף נהדר, עדיין אילון מסחרר מצוין לעבר איתן יואש, איתן יואש חודר לחרבה, עדיין יואש! מי מגיע ראשון? תמניו, ביתה, והכדור ליד הקורה. עוד הזדמנות מצוינת לחדרה, דקה 46. דקה 63. תראה את הבאבא, רץ קדימה, אחורה, לא יודע מה לעשות. מבלבל אותם, כבר קיבלנו גול בצורה כזאת. דקה 63, כרטיס צהוב למנשה זלקה. ביתה מתמהמת, אנחנו כבר בדקה 64. עידן דוד יודע להפקיע מהמצבים האלה. שריקה. עידן דוד, בועט והכדור מעל המשקוף. הרחבה. חדרה כבר דקות ארוכות לא משחקת. הכדור נבלם עכשיו אצל אילון ואיתן יואש, איתן יואש חודר לרחבה, בועט, הסיגומה, שער! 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 2-0 לחדרה! הבלתי אומן קורה פה! דקה 70, הסיגומה 2, נשר 0! לא יאמן פשוט!
כמו המשחק הקודם, רק ההפך. עכשיו כדור חופשי לנשר, דקה 80. כדור לרחבה, אבל כדור ארוך, וישר לנמרוד כהן. נשר בלחץ אטומי, ועכשיו כדור שוער ארוך לעברו של תמניו. תמניו עובר שחקן אחד. עדיין תמניו עם הכדור. מושך זמן, עדיין תמניו מטעטע, מקביע, אבל כדור לא טוב. הוציא אותם למתפרצת. עכשיו זה מסוכן. אבל חדרה נחלצת גם מהתקפה הזאת. עידן דוד, אבל חדרה זוכה בכדור וקרמר מעיף לאמצע. אמיר שלך, אמיר! שלא ירים! כדור לרחבה, נמרוד כהן מחלץ. משחק הכי טוב של נמרוד כהן העונה, בלי ספק. עכשיו כדור לג'נח. ג'נח לדוידוב, דוידוב מצוין לקרמר. קרמר לדוידוב, אבל דוידוב לא מגיע, עדיין דוידוב נאבק על הכדור. אנחנו כבר בדקה 82. כדור לרחבה, זה מסוכן, ושוב נגיחה לידיים של נמרוד כהן. הזדמנות מצוינת לנשר. השער של חדרה נעול היום בפניהם. דקה 83, שמחת הניצחון החדרתית. ניצחון ענק לכל הדעות, יכולת הירואית של כל הקבוצה, מלחמה על כל כדור. התרגלנו כבר, התרגלנו. והנה ריקוד הניצחון.